הקומוניסטים, כידוע לך, החל מ-1949, אני חושב, ברז'נב התחיל לדגול בפתרון שתי המדינות. הם, לדעתי, הם כבר תמכו בתוכנית החלוקה, זה כבר היה קודם. ברית המועצות תמכה בחלוקה, כן, אבל... המפלגה הקומוניסטית הישראלית, היו הערבים היחידים שתמכו בתוכנית החלוקה. הם תמכו בחלוקה, וגם הפגינו בקהיר, עשו הפגנה למען החלוקה, אבל במדינה פלסטינית הם דגלו הרבה יותר מאוחר. מפני שחלוקה מבחינתם את החלוקה בין ישראל וירדן. והם המשיכו אחרי 67, כן, אחרי 67 הם המשיכו לדגול במה שנקרא האופציה הירדנית, עד שברז'נב שינה את דעתו, שזה היה לדעתי 49, אולי אפילו 50, לא זוכר בדיוק. ואז כל המפלגות הקומוניסטיות בעולם כמובן עברו איתו והתחילו לדבר על מדינה פלסטינית כמונו שנתיים אחריי. בכנסת, כשהתחלתי לנאום בכנסת על המדינה הפלסטינית, הקומוניסטים היו נגדי והצביעו נגדי. עד המפנה של ברז'נב. עכשיו, קוריאל לא היה תלוי בברית המועצות. הוא היה קומוניסט מושבע, אבל לא היה אוהד של ברית המועצות ולא של הקג"ב ולא כל הדברים האלה. למרות שהאמריקאים חשדו בו עד הסוף, שהוא בעצם שליח קג"ב מוסווה. עכשיו הם, אצל קוריאל, איך אני הכרתי את קוריאל? מי הביא אותי אליו? אני חושב עמוס קנן. כאמור, עמוס קנן ישב בפריז בתור שליח העולם הזה, והביא אותי לסארטר, דיברתי עם סארטר. ויום אחד הוא באמת הביא אותי או תיווך ביני ובין קוריאל, וכך למדתי להכיר אותו. איש רזה, עם משקפיים עבים. איש מחתרת אופייני כזה שנעלם, לא רואים אותו בהמון, הוא לא בולט ושום דבר. וכאמור עם מוח פנטסטי, נאהבתי, והיינו נפגשים בבתי קפה קטנים בפריז. לא במחתרת, אבל מקומות שקטים. ואני מאוד אהבתי אותו, אהבתי לדבר אותו, לנתח אותו, למרות שהוא היה מרקסיסט קיצוני ואני לא. אני לא הייתי מרקסיסט כלל. ומעולם לא. אבל הניתוחים שלו, של המצבים בכל מיני מקומות בעולם היו מרתקים. ולמרות הכל, למרות הקומוניזם והכל והכל, היה לו לדעתי איזה יחס לישראל מתחת לכל, לא מודע אולי, והוא היה ממש פעיל למען שלום בין ישראל והעולם, בין מצרים בעיקר, אבל עם כל העולם הערבי. והקדיש הרבה מאמץ לזה. מבחינה זאת היה אולי קצת דומה לאריק רולו, שניהם היו ילידי מצרים וזה... שניהם פעלו הרבה בשביל שלום ישראלי פלסטיני.